מחלת האלצהיימר היא מחלה ניוונית מתקדמת של מערכת העצבים המרכזית והמוח, והיא מובילה לחוסר תפקוד קוגניטיבי ובהמשך אף לפגיעה בתפקוד הפיזי של החולה. למרות שהיא עדיין איננה ניתנת לריפוי, ישנן דרכים להאט את התפתחותה ולשפר את איכות החיים של המתמודדים עם המחלה. זאת, באמצעות טיפולים תרופתיים וטיפולים תומכים, אשר רצוי שייושמו בשלבים המוקדמים של המחלה. על טיפול ומניעת המחלה בסרטון הבא. הטיפול במחלת האלצהיימר ובדמנציה בעצם מתחיל בשלב של מניעה. מניעה יכולה לעשות הרבה שנים לפני הופעת המחלה, בעיקר באנשים שיש להם התחלה של בעיות קלות בזיכרון, מה שאנחנו קוראים ירידה קלה בזיכרון, או באנשים שיש להם במשפחה אנשים שחולים במחלה. איך ניתן למנוע את הסימנים של הדמנציה? דבר ראשון אנחנו אומרים, מה שרע ללב רע למוח. צריך למנוע את גורמי הסיכון הפוגעים בלב. הורדת לחץ דם, הורדת כולסטרול, איזון טוב של הסכרת, מניעה של מחלות לב, יכולים למנוע את מחלת האלצהיימר. דבר שני, אנחנו מדברים על נושא של הפעלה פעילות גופנית. התברר שפעילות גופנית יכולה למנוע את הופעת הדמנציה. אנחנו ממליצים לפחות על 3 פעמים בשבוע, כמה שיותר, הרי יותר טוב. דבר נוסף הוא פעילות מוחית. לעשות דברים שהם חידוש למוח, ללמוד שפה חדשה, לכתוב דברים, לתרגם, משחקי קלפים, סודוקו, למשל תשבצים, תוכנות מחשב, כל דבר שמפעיל את המוח, שגורם לחידוש של המוח, יכול לשמור על המוח ולמנוע את הדמנציה. דבר נוסף חשוב הוא מניעת בידוד חברתי. התברר שדיכאון יכול להחמיר את סימני הדמנציה, וחשוב מאוד להימנע מדיכאון ומבידוד חברתי. כשמופיעים כבר הסימנים של המחלה, יש בידינו תרופות שיכולות למנוע או לעצור את ההידרדרות של המחלה, בעיקר בשלבים הראשונים. לצערנו, אין לנו עדיין תרופות שמרפאות את המחלה, אבל התרופות שלנו משני סוגים עיקריים, חשוב מאוד לקחת אותם לתקופה ארוכה, כי הפעילות שלהם נמשכת, אפילו אם יש הידרדרות במצב של החולה, והן יכולות לסייע במספר תחומים בבעיה של החולה. אבל בנוסף לטיפול התרופתי, יש חשיבות רבה לטיפול הלא תרופתי, לטיפול התמיכתי, תמיכה למטופל ותמיכה לבני המשפחה. יש מועדונים, יש פעילויות של עמותות, כמו עמותת האלצהיימר ועמותת עמדה, קבוצות תמיכה ותמיכה פסיכולוגית ותמיכה סביבתית וחברתית במטפלים. בעתיד אנחנו מקווים שיהיה התפתחות בהבנה של הגורם למחלה, וימצאו תרופות שכבר נמצאות בהתחלת המחקר, שמונעות את המחלה בשלבים מאוד מוקדמים, וכך אפשר למנוע את הנזק הקשה של המחלה הזאת למטופל, למטפלים ולחברה כולה.